שלום וברוכים הבאים להקלטה הזו שמסבירה לכם על תוכנית של הקורס שנקראת מהמונה עד הקצה, קורס האינסטלציה שלי, אמיר סבן. בואו נתחיל, אני אעלה לכם מצגת עכשיו, ובמצגת יהיה לכם את כל הפרטים, אני מבטיח לעשות את זה קצר, אז בואו נתחיל. החזון שלי זה דחיפה וקידום של ענף האינסטלציה למקצוענות ומצוינות, בעצם הרמת הסטנדרט של עבודות האינסטלציה במדינת ישראל, ואני רוצה לעשות את זה ביחד איתכם. למה אני אוהב אינסטלציה ואיך אני רואה אינסטלציה זה משהו שחשוב לי שתדעו, אז בואו תישארו עוד קצת ואני אסביר לכם. אני אוהב אינסטלציה כי זה תחום שאף פעם הוא לא משעמם, הוא מאוד רווחי, הוא מעלה אתגר, הסיפוק הוא סיפוק מיידי וכל הזמן יש מה לחדש. הגאוות יחידה שחשים אינסטלטורים זה משהו שאי אפשר להסביר. אתם לא תמצאו אינסטלטור שלא גאה בזה שהוא אינסטלטור. ואיך אני רואה אינסטלציה? אני רואה את אינסטלציה בדיוק כמו שמסתכלים על רופא. כמו שלא כל אחד יכול להיות רופא, לא כל אחד יכול להיות אינסטלטור. כי לא כל מי שיודע להתקין סיפון או ברז הוא אינסטלטור. אינסטלציה זה הרבה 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 מעבר לזה. אז מה צריך כדי להיות אינסטלטור? אתה צריך להיות חכם, צריך שתהיה לך חשיבה לוגית ויכולת חשיבה יצירתית, כי היצירתיות היא חלק מהעבודה כאן. צריך שיהיה לך כישורים טכניים, ידע טכני, ידיים טובות וחריצות. זה עבודה לאנשים חרוצים, ככל שאתה תהיה יותר חרוץ, ככה אתה תתקדם יותר ואתה תרוויח יותר כסף. בכל מקום בעולם אינסטלטור זה מקצוע מאוד מוערך, ולשם אני שואף להביא אתכם ואת כל הענף הזה. ואיך אני עושה את זה? אני עושה את זה על ידי לימוד והכשרה מקצועית. ובדיוק כמו שיש רופאים שמתחלקים לקטגוריות של רופא משפחה, קרדיולוג, אף אוזן גרון, רופא שיניים, אונקולוג ואורתופד, אותו דבר גם באינסטלציה. יש קבלן ביצוע שעושה קומפלטים, ויש מאתרי נזילות, ויש פיתוח תשתיות, כאלה שעושים רק תשתיות, תיקוני על הרס ופרפבריקציה, כאלה שעובדים במפעל ומייצרים את הצנרת שלוקחים אותה שלמה לאתר הבנייה, ויש גם כאלה שהולכים לפיקוח וניהול פרויקטים. אז אם אנחנו מסתכלים על זה ומפרקים בעצם את הנישות באינסטלציה, אז מישהו קבלן ביצוע שעושה קומפלטים, הוא יעשה וילות ובניינים, מבני ציבור, מבני תעשייה, ומי שעושה איתור נזילות, הוא עושה איתור טרמי ואיתור בעשן וגז ושמע, וגם צילום סיב שזה צילום קווי ביוב, ואותו דבר גם בפיתוח תשתיות, בהזנות מים, ביוב, תיעול מי גשם. דרך אגב, כל התמונות שאתם רואים זה תמונות מהעבודות שלי שאני ביצעתי, ותיקוני על הרס. בתיקוני על הרס יש הברשה אפוקסית ופצ'ים ושרוול צנרת ולייסטר שזה בעצם חימום ותיקון על ידי הלחמה, וקונקשן ליינרס. את כל זה אנחנו נעבור בקורס, ופיקוח וניהול פרויקטים שזה נישה שגם תוכלו לעסוק בה בעצם בכל הנישות שאמרתי עד עכשיו ברגע שתסיימו את הקורס אינסטלציה מהמונה עד הקצה. אז ברוכים הבאים לקורס האינסטלציה מהמונה עד הקצה, התהליך שמקצר לכם את הדרך, התהליך שבמקום שתצברו את כל הניסיון לבד יביא לכם את כל הניסיון וילמד אתכם מהניסיון שלי ושל צוות המורים המעולה שנמצא ביחד איתי. ועוד דבר מאוד חשוב שתדעו שזה הקורס אינסטלציה היחיד כרגע במדינת ישראל שפועל תחת פיקוח משרד העבודה. כאשר אומרים תחת פיקוח משרד העבודה זה אומר שהקורס עצמו הוא קורס שמקנה תעודה של שרברבות 1+2, בעצם תעודה ממשלתית. השעות של הקורס זה 317 שעות בסך הכל, שמתוכם זה 94 שעות מעשיות, 200 שעות עיוניות ו-23 שעות של למידה עצמית. אם אתם מסתכלים כרגע על התוכנית והכל נראה לכם בלגן, אני יכול להבטיח לכם שבסיום הקורס אתם תדעו על מה אתם מסתכלים, תבינו את הבלגן הזה וגם תדעו איך לפתור ולסדר את הבלגן הזה. אז התוכנית היא מתאימה למי שיש לו כישורים טכניים, מה שנקרא ידיים טובות, מבין את הערך של עבודת צוות, כי עבודת צוות זה סופר חשוב באינסטלציה, כולם עובדים ביחד, אנחנו נדבר על זה בקורס, ומוכן לעבודה פיזית, כי אינסטלציה זו עבודה פיזית. אמנם לא כל זאת קשה, אבל היא גם לא עבודה שהיא לא עבודה פיזית. משלב יכולת של חשיבה יצירתית עם עבודת כפיים, ומי שמעוניין להרוויח טוב ומוכן גם להשקיע בכך, התוכנית הזאת מתאימה לו. מחויב לבטיחות בעבודה, ואני רוצה להתעכב על זה רגע אחד, כי בטיחות לפני הכל. בטיחות מאוד מאוד חשובה, ותדעו שאני לא הולך להקל ראש בבטיחות במהלך הקורס, וגם לא אחר כך. מוכן ללמידה מתמשכת והתפתחות מקצועית, ומי שמעוניין בהבנה מעמיקה של התחום, ולא רק בידע טכני. כי באמת בקורס הזה אנחנו הולכים לצלול לעומק, להיכנס בעובי הקורה. הקורס פחות מתאים למי שנרתע מעבודה פיזית,
ולא מעוניין בלמידה מעמיקה ומחפש כזה על הדרך, מי שחסר סבלנות לפתרון בעיות מורכבות ומי שלא מוכן להקפיד על כללי בטיחות. מי שמחפש קורס קצר וחד פעמי ללא המשך למידה והתפתחות, פחות מתאים לו הקורס הזה, ומי שלא מעוניין בעבודת צוות או שיתוף פעולה עם עמיתים למקצוע, גם כן פחות מתאים. אם אתם חסרי מיומנות בסיסית, חסרי מיומנות טכנית בסיסית, מה שנקרא ידיים טובות, אני לא יכול ללמד אתכם איך לעבוד עם כלים, כי אנחנו לא נלמד איך לעבוד עם כלים שלא קשורים לאינסטלציה, כגון פטישון, מברגה, דיסק וכיוצא בזה. אז אני רוצה להציג לכם את תוכנית הלימודים. במהלך תוכנית הלימודים אנחנו נלמד בהתחלה פיזיקה, אבל לא להיבהל, זה לא פיזיקה קוונטית, זה מכניקת זורמים. אנחנו נלמד איך מים מתנהגים, נלמד לקרוא תוכניות ונבין מהם מושגי היסוד והסימנים המוסכמים בשרברבות. בעצם אנחנו לומדים את השפה כדי שנוכל לדבר ביחד באותה שפה, סוגי מערכות מים ואיזה סוגי צנרת קיימים, נלמד תכנון אינסטלציה, איך לתכנן, וכמובן בטיחות בעבודה ועבודה בגובה, ואנחנו נכיר את כל סוגי הצנרת לסילוק וניקוז מים, כל סוגי הנקזים בבניין, כל סוגי צנרת להזנת מים, סוגי חיבורים, נכיר את תקן אל"ט 1205, וכמובן נכיר את כל סוגי המגופים, משחררי אוויר, יישומים ואיך הם משפיעים על מערכת האינסטלציה. אנחנו נכיר ונעבוד, נכיר גם את הכלים כמובן לעבודה עם צנרת פקס, צנרת רב שכבתית, מגולבנת, צנרת PVC, PE, PP, HDPE של סוגים שונים של צנרת, וריתוכי אלקטרופיוז'ן, כמובן צנרת PPR להזנת מים, ואקוסטיקה של מערכות צנרת, שזה גם כן משהו מאוד חשוב שנלמד עליו. היכרות עם רכיבי המערכת הביתית, התקנה ותחזוקה, נלמד איך להתקין כלים סניטריים ונלמד על מערכות לחימום מים, סוגי משאבות, גם להגברת לחץ ובכלל משאבות בסביבה הביתית, נלמד על מדי מים, מדי לחץ, מקטינים, בעצם כל מה שקשור לניטור ובקרה, מסננים למים, מערכות כיבוי אש ושמירה על בריאות הציבור. נלמד גם על מערכות סילוק מים, התקנת כלים סניטריים ואיתורי נזילות, תיקוני על הרס, ארגז כלים של האינסטלטור, מה צריך שיהיה לך בארגז, איתום חדרים רטובים והתנהלות נכונה בעסק, חישובי כמויות, שזה לא פחות חשוב כי לבצע את העבודה זה יופי, אבל מה אם אחרי זה לגבות את הכסף בצורה נכונה, אנחנו נלמד על זה, איך לתמחר עבודות ולהזמין חומר והגשת הצעות מחיר וחשבון. בשלב הזה, אחרי שנלמד את כל זה, מה שאתם רואים פה כרגע כבר אמור להיות לכם פשוט, מובן וברור. אז עוד משהו שחשוב לי שתדעו, שבמהלך הקורס תהיה לנו קבוצת ייעוץ שתעזור ותתמוך בכם, ותהיה המקום לשאול את כל השאלות שיעלו בהמשך, ותקבלו תשובה לכל השאלות שלכם. יש לי באמת רצון ליצור קהילה של בעלי מקצוע, בעצם ליצור נבחרת, ומה שאתם רואים כרגע אלה תלמידים מהקורס מהמוני עד הקצה, המחזור הקודם, ואפשר להגיד בפה מלא שהם פשוט משפחה, הם הפכו להיות משפחה, הם עובדים ביחד, הם לוקחים עבודות ביחד, הם עוזרים אחד לשני, וזאת השאיפה לעשות גם בקורס הזה, ולבנות איזושהי קהילה של בעלי מקצוע שעוזרים אחד לשני ועובדים ביחד בהרמוניה. אז במהלך הקורס ישולבו ימים מעשיים בנושאים הבאים, כי אמרנו יש המון שעות מעשיות ואנחנו נלמד את הנושאים הבאים. בניית מערכת דלוחין, שזה בעצם הניקוז, איך עושים את זה, כולל בדיקת השפה, איך עושים גם את הטסטים, נלמד על צנרת פקס, עבודה מעשית, איך עובדים עם צנרת פקס, צנרת רב שכבתית בעבודה מעשית, צנרת HDPE, צנרת PPR וצנרת ברזל בעבודה מעשית, טיפול בסוגי ניאגרות. אתם תלמדו על 14 סוגי ניאגרות סמויות שונות, שזה בעצם כמעט כל הניאגרות שקיימות בשוק, והתקנת כלים סניטריים בצורה מעשית. במהלך הקורס ישולבו סיורים לימודיים, 3 ימים של סיורים לימודיים, יום אחד בחברת גולן או SP, יום אחד בחברת גברית ויום אחד בחברת פלסון. בנוסף לשיעורים שאנחנו נלמד, יש שיעורי בונוס שאני חושב שכדאי שתקבלו, וזה עבודה עם חברות ביטוח, עבודה מול שמאי רכוש, ואיך ליצור דוח איתור שיהיה חזק וקביל בבית משפט, ביטוחים, קידום ושיווק העסק ויצירת תוכן ברשת החברתית למי שמעוניין. בסוף הקורס אנחנו נעשה פרויקט גמר של התנדבות בקהילה. הפרויקט הוא לא חובה, אבל אני מאמין שרובכם ירצו להצטרף לפרויקט הזה, זו חוויה באמת מדהימה, ואתם יכולים לשאול
את התלמידים הקודמים שלי, הם עד היום מדברים על זה. בסיום תוכנית הליווי, בעצם שסיימנו את הכל וסיימנו את תוכנית הליווי, סיימנו את הקורס, מי שיהיה מעוניין יוכל להיכנס לאתר בעלי המקצוע המומלצים שנקרא חיבורים. חיבורים, אתם יכולים להיכנס hib.co.il, תראו שם את הבעלי מקצוע, כל מי שאתם רואים פה כאן, גם לימור וגם אלון וגם בר וגם בועז, הם תלמידים שלי, הם נמצאים באתר, הם עובדים ומקבלים עבודות מהאתר, וזה משהו שגם לכם מגיע ותקבלו בסיום תוכנית הליווי. אז בואו נדבר על שלב התכלס. הנוכחות בשיעורים חובה. חובה להגיע לכל השיעורים, כל השיעורים מוקלטים כדי שתוכלו ללמוד ולתרגל את החומר, וימי הלימוד לכל כיתה יימסר לוח שנה. זה משתנה מכיתה לכיתה, יש כיתות שנפתחות בלימודים מ-1 בצהריים עד 8 בערב, ויש כיתות שהן מסלול בוקר מ-9 עד 4 ורבע בבוקר. המיקום הוא ראשון לציון, באזור תעשייה ראשון לציון. המחיר הוא 21,000 שקלים באשראי עד 3 תשלומים, או 22,200 באשראי עד 10 תשלומים. יש אפשרות מלגות לזכאים. החל מינואר 2026, מכיוון שהקורס אינסטלציה מוכר מטעם משרד העבודה, יש אפשרות מלגות לזכאים, זה משהו שאפשר לבדוק במידה ותהיו מעוניינים. למי שנראה יקר 21,000 שקלים ל-317 שעות, עשיתי לכם פה את החישוב, זה יוצא 66 שקל ו-20 אגורות לשעה, בערך כמו בייביסיטר. אז אם זה נראה לכם יקר, אני יכול להגיד לכם שחלק גדול מהתלמידים שלי כבר במהלך הקורס, וחלקם במהלך תוכנית הליווי כבר לקחו עבודות והחזירו את שכר הלימוד. הקורס הזה הרבה יותר מקיף, כך שתוכלו להחזיר את ההשקעה שלכם מהר מאוד, ואני גם פה בשביל לעזור לכם להחזיר את ההשקעה, אם זה כאשר אני מכניס אתכם לאתר בעלי מקצוע, ובכלל בתוכנית הליווי. אז איך נרשמים? למטה בדף הנחיתה יש לכם לינק להרשמה, זאת אומרת אתם לא נרשמים לקורס עדיין, אתם מכניסים את הפרטים שלכם ואנחנו נחזור אליכם. אז תיכנסו למטה לחלק התחתון בדף הנחיתה, תראו שם את השאלון, תירשמו שם ואנחנו נחזור אליכם ברגע שתיפתח הרשמה קרובה, זאת אומרת אמורה להיפתח כרגע נכון להיום, אנחנו בתחילת 2026, יש כיתה שנפתחת בפברואר, כיתה שנפתחת במרץ, וברגע שתיפתח הרשמה לכיתות נוספות, אנחנו נשלח לכם הודעה וניידע אתכם שנפתחה הרשמה. אז תודה רבה לכל מי שנשאר עד כאן, ושיהיה לכם בשורות טובות חברים, ביי.